Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Anymore. לסבא היקר, אוהבים אותך כולם. נועה, טליה, אמא, אבא, וכמובן של אבי. היום עוד יומיים אתה בן 70. זה גיל מאוד מיוחד. כולנו אוהבים אותך מכל הלב, ובחיים אני אשכח אותך. כולם אוהבים, אוהבת נועה. שיהיה חבר בזל. לאבא היקר, היום אתה חוגג יום הולדת ומחליף קידומת. האמת שהיינו עסוקים במחשבות ותכננו כל הזמן איך נחגוג לך כולנו ביחד. אבל הגורל רצה אחרת, וגברת קורונה החליטה שכל אחד יישאר בביתו. אבל לא לעוד הרבה זמן. בקרוב אנחנו נפגש כל הילדים והנכדים ונחגוג לך כמו שצריך. הזמן נאחל לך, כמובן בראש ובראשונה, בריאות. שתמשיך להיות אבא אהוב, אבא למופת שדואג לכולם. שתמשיך ליהנות ביחד עם אמא מכל רגע ורגע. אנחנו אוהבים אתכם מאוד ומתגעגעים מאוד. בקרוב מאוד ניפגש. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. סבא בוריס היקר, אנחנו רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב ב-120. אושר, בריאות, נחת, לצד סוניה, לצד כל הנכדים. תמשיכו ליהנות, לעשות חיים, לטייל. זהו, שיהיה לך יום הולדת שמח. אמן, שיהיה לך המון חברים, מתנות. מזל טוב אבא, מזל טוב סבא, 120, יום הולדת 70. מצטערים אנחנו לא יכולים לחגוג לך, אנחנו חגוגים לך אחרי הקורונה בעזרת השם. הרבה בריאות, נחת מהנכדים. אני מאוד נהנית איתם. כיף לי איתם. שקרנית. תגיד לסבא מזל טוב. אוריס, מזל טוב עד 120. לא באמת שאוכתם לה את זה. ושיגמר הקורונה בשלום. ביי ביי. נורד, רגע. רגע, אוף, אי אפשר שוב ככה. בוריס, יום רождения! Успехов вам всем! Долгих лет жизни! Здоровья и счастья! בוריס היקר. מאחלת לך המון המון מזל טוב ממני ומכל המשפחה עד 120, בריאות טובה, חיים טובים ומאושרים, שמאחלת לך נחת מהילדים, מהנכדים, מאחלת לך שמחת חיים, שתקום כל בוקר עם חיוך, שתהיה מאושר, אתה וסוניה ביחד, שתטיילו כמה שיותר ותגלו את העולם, ושיהיה המון המון מזל טוב. אוהבים אותך. בוריס היקר, מזל טוב מכל משפחת וולקין. מאחלים לך הרבה בריאות, נחת מילדים ונכדים, הרבה טיולים בכל העולם,
אושר ואושר, עד 120 עם אשתך האהובה סוניה. מזל טוב. בוריס היקר, בוקר טוב, שבוע טוב, מזל טוב, עד 120 מכל משפחת הניג'אר, הילדים בבית, אני בעבודה, ולכן אני שולחת מפה מזל טוב לכולנו. ביי. Дорогой мой братишка, поздравляю тебя с твоим юбилеем. Днем рождения 70 лет. Желаю тебе всего самого-самого хорошего. Я тебя очень люблю. Ты мой самый хороший, самый любимый, самый лучший. Я всегда гордилась тобой и горжусь. Только будь здоровенький вместе со своей семьей. Я тебя очень-очень люблю. בוריס, אל תלך בדרך הבוצים, תלך בדרך הפרחים, ואני מאחל לך הרבה בריאות, אושר, ויותר חברים ממש שיש לך אפילו עכשיו. והרבה מתנות, מלונים, ועובדה של גדולה. בוריס, מזל טוב עד 120 שנה שיהיה לך בריאות, אושר ושמחה, לכל החיים. מזל טוב, בוריס! בורי היקר, ליום הולדתך ה-70, נאחל לך בריאות ואהבה, ועוד הרבה הרבה שנים של אושר ושלווה. אמנם הקידומת כעת השתנתה, אך זהו הגיל, ואין זה אתה. לכן, את כל האיחולים שנגיד בכמה מילים. שלעולם לא תסכין, אלא רק תתבגר, שעל כל המכשול בדרך תדע להתגבר. שתהיה תמיד עד בלי די מאושר, בכל רגע ורגע עד כמה שאפשר. שתדע לראות בכל רע את הטוב, ולעולם לעולם לא תחדול לאהוב. אך זה רק לסיום, נאחל ברוב רגש שתישאר צעיר בלב ובנפש. שכל מי שלדך יתגשמו ותהיה תמיד מוקף באהבה. המון המון מזל טוב, עד 120 עם כל המשפחה הנהדרת שלך, אוהבים אותך המון, רינה ואיזיק. Happy birthday! Поздравляем! Целуем! Будьте здоровы все! Абсолютно все. И собака к нам пришла. Пока. Конечно, всех наших
товарищи. Боренька, дорогой, я тебя обнимаю, целую, поздравляю, желаю тебе здоровья, счастья вместе со своей любимой женой, с детками, с внуками. И дай Бог тебе дожить до правнуков. Целую, обнимаю. Будь здоров, дорогой. Наше хозяйство. Йом улэдет самер, аднея вэсрим. Коль акшав... Самое важное, я хотел сказать на иврите, но не смог. Самое важное – это здоровье. Будь здоров, и чтобы было счастье от твоих детей и внуков тебе. Еще раз – Адмея Бейсри. Пока. Дорогой Борик. Нет, подожди. Дорогой Борик, мы тебя поздравляем с днем рождения. Мы желаем тебе здоровья, счастья, радости от детей и внуков. Мы надеемся скоро с вами увидеться. Мы надеемся, что все эти вирусы закончатся, и мы будем все встречаться и обниматься не только по телефону. Целую тебя, Соню, твоих детей, внуков. Желаем всего-всего самого хорошего. Будь здоров и береги себя. Happy birthday to you! Боренька, добрый вечер. Хавер якар, бокер, эрф тов. Мирови тракшут. Кодим кол йом олода самех. Ло ципину, шерак дереха видео, нахал леха бриют, ошер ויושר ונחת מילדים ונכדים. ציפינו לבלות יחד, אבל משהו בלב אנחנו כאילו חוגגים יום הולדת שלך ליד השולחן עם ויסקי, עם וודקה, עם יין, עם הכל. הרבה בריאות, עושר, תשמרו לעצמכם למען ילדים ונכדים, ועיקר למען החברים גם כן. הנה עכשיו בוז'ה מדברת. בורנקה, חבר יקר שלנו, מזל טוב, יום הולדת שמח. היום אתה בן 70, אתה נכנס ל... קבוצה שלנו, קבוצה של מישקה. אנחנו רוצים... הקידמת 08. אנחנו רוצים לאחל לך הרבה הרבה בריאות, ביחד עם סונצ'קה, עם כל המשפחה, עם הילדים, עם נכדים. מאוד מאוד אוהבים אותך, מעריכים את החברות שלנו. תשמרו לעצמכם, אוהבים אתכם. ביי. ביי ביי. ביי ביי. מזל טוב, מזל טוב. היום יום מולדת, היום יום מולדת, היום יום מולדת לבוריס. ביי ביי. חג לך, חג שמח. לא, בורנקה, מזל טוב, מזל טוב, יום מולדת שמח. מכל הלב. מכל הלב. אוהבים אותך. С днем рождения, сынуля. Бог тебя храни, и будь всегда счастливый, красивый, самым дорогим, здоровым и любимым. И ангел твой своим крылом над от невзгод укроет, и солнце свет весенним днем нам туча не закроет. Целую тебя, твоя мама.